נמצא פעם משותפת כאפשרית. בסופו של דבר הקונפליקטים היו תמיד, אבל נדמה שייאוש נוסף מלווה אותנו בשנים האחרונות, ועוד יותר בשנה האחרונה פה בישראל פלסטין. נראה שאנחנו ספקניות לא רק לגבי האפשרות שנוכל להגיע להסכמה, אלא אפילו לגבי צעד ראשון לכיוון הזה. אנחנו מרגישות בפוררות של מסגרת משותפת של משמעות שבה נוכל לנסח על מה לא מסכימות. אני אתחיל משני ציטוטים אופייניים. שני ליטמן כתבה בארץ כבר בינואר 2023, אחרי ההפגנות הראשונות, מול כמה מאות סטודנטים, עמדו כ10 פעילי תא הסטודנטים המקומי של ארגון הימין אם תרצו, אחת מהן החליטה שהסיסמה הפרדת רשויות ושמירה על הזכויות שהושמעה בהפגנת המחאה, מתאימה גם לתמיכה ברפורמה, ואימצה אותה עם המגפון שלה. וכך ברגע מסוים נשמעו משני צדדי הכיכר בדיוק אותן מילים, כשכל צד מבקש לקחת עליהם בעלות. היה זה רגע שהבין היטב שמדובר בשני צדדים שלא נשאר להם שום מכנה משותף. אפילו משמעויות של ביטויים כמו דמוקרטיה או הפרדת רשויות הם מפרשים בצורה לגמרי אחרת. מהצד השני של אותו מתרס, גלית דיסטל אטבריאן כתבה ברשת, עוד בכובע של שרת ההסברה: אנחנו נמצאים מרחק שנות אור מהתפיסה האזרחית של השמאל החילוני. מדובר בשני יקומים מקבילים שמדברים חייזרית זה לא זה. השימוש באותן מילים בעברית לא מצליח לשפר קרקע משותפת יציבה לתקשורת פורייה ובעלת מובן, כאשר המילים עצמן מקבלות בכל פה משמעות אחרת. אפשר להסכים על הטענה דמוקרטיה היא שלטון העם, בלי להסכים על אף מילה במשפט הזה, דמוקרטיה, שלטון העם. הזהות והמסתמנים היא על פני השטח, והשאלה היא מה יכול לשמש עוגן למשמעות, למסומנים, כך שנוכל לפחות להתווכח. ככה אפשר לראות גם את השיח הפנים-ישראלי אחרי 7 באוקטובר, שבו האנטגוניזם העמוק הוחלף באחדות מזויפת והדחקה תחת הכותרת "יחד ננצח". מה זה יחד? מי הם אותם אנחנו שננצח? מהו ניצחון? השימוש במילים האלה בדיוק כמו דמוקרטיה הם מאמץ נואש לכסות ולהשפיל את השבט. אנחנו מניחות בדרך כלל שקיים ניגוד ברור בין שפה ואלימות, שהאלימות מתחילה כשהדיבור נכשל. מאז אוקטובר הזוועה והאימה של הכוח העירום הברוטלי נעשו מוחשיות מאוד וממשיכות גם לרגע זה. כל מילה שבוחרים כדי לתאר את המציאות הזאת מיד מקטלגת אותך באיזשהו צד אנטגוניסטי. מסכנת את הדובר בפסילה של זכות הדיבור של הדחה מלהיות בן שיח. הקושי למצוא מילים ולדבר מחלחל גם בין מי שאמורים להיות שותפים פוליטיים. נראה שהיעדר שפה משותפת הוא לא רק סיבה לאלימות אלא גם תוצאה שלו. אבל המציאות הנוכחית מלמדת אותנו מעבר לזה שהניגוד עצמו בין שפה ואלימות לא חד. הטבח, ההרס, החורבן, נתפסים כדרך להעביר מסר. ומצד שני, גם השפה נחווית יותר ויותר כפוגענית, אלימה בעצמה, או מאפשרת אלימות. כך שכולם עסוקים בהצבת גבולות ברורים לשיח והוקעה של מי שלא מצייתים לגבולות האלה. בנוסף, יש את מי שכולם לא שומעים, שאי אפשר לשמוע, וחלילה מלהשמיע. דיבור הוא פריבילגיה, אבל גם אי אפשר לשתוק, אסור לשתוק. המצב כל כך טעון שכל דיבור מסתכן בלכסות יותר ממה שהוא עוזר לגלות, מסתכן בלשתף פעולה עם העוול, כולל הדיבור שלנו פה היום. אבל אנחנו חייבות לקחת את הסיכון הזה. האתגר של שפה משותפת לא חדש, ואני אנסה לשרטט מערך של תשובות אפשריות. חלק מהשמות שאני עומד לדבר עליהם הפכו להיות חלק מהאירוע בחודשים האחרונים, קיבלו תשומת לב תקשורתית לא שגרתית, והצטרפו לסערה. מצד אחד אני אציין את האופטימיים, את אלה שמאמינים באפשרות השפה המשותפת. הברמאס, וואי ודייגינסון, ומולם הפסימים או הביקורתיים, בורדיה, פנון, סטיבה. ולבסוף הציע את באטלר ודלידה כמעין האופגון, מתאימה לאבא. למרות הרבה הבדלים חשובים, אפשר למצוא קווי דמיון בין הברמאס, וואי ודייגינסון. המשותף לשלושתם הוא אופק של מסגרת אוניברסלית. הם מציעים לנו לחפש את היסודות המשותפים במבנה של פעולת הדיבור. ברוח פחות או יותר קנטיאנית, הם מבקשים לגזור את תנאי האפשרות של שפה אידיאלית ומהם להסיק מסקנות סובסטנטיביות. עבור אברמאס ודייגינסון, בפרט היסוד של השימוש בשפה הוא שיתוף פעולה שנגזר ממנו שאמת, כנות, חתירה להבנה ואפילו ערכים משותפים הם הכרח לוגי. אלה מאפשרים להגדיר רציונליות שהיא אוניברסלית. הקו המשותף בביקורת מצד בורדייה, פנון וספיבה, לעומת זאת, הוא הצבעה על העובדה שהמרחב המשותף הזה תמיד כרוך בכינון כוחני ואפילו אלים. בניגוד למחשבה האבסטרקטית והאידיאלית של השלושה הראשונה, הם חושבים בתוך היסטוריה קונקרטית של כפייה ודפיקה לשוליים. הכוח הזה תמיד נשאר במרחב השיחני, נשאר, ולכן התעלמות ממנו היא צורה של הכחשה, היא אידיאולוגיה במונחים מרקסיסטיים או עוולה במונחים של יותר. אפשר לחשוב על האתגר של השפה המשותפת משני כיוונים, פנימי או חיצוני.
הראשון עוסק בשאלה האם השפה הקיימת, הנורמות, המוסדות שיש לנו במשותף, חזקים מספיק כדי לשמש מסגרת למחלוקת. השני מתחיל משתי קבוצות זרות, ושואל אם נוכל לבנות מסגרת משותפת במקום שאין כזו. השאלות דומות כמובן וכרוכות אחת בשנייה, אבל יש גם הבדלים. והמבט הוא אחר. לא במקרה שאלות לגבי הפנים חברתי קשורות במבט סוציולוגי, בעוד ששאלות לגבי הבין חברתי קשורות במבט אנתרופולוגי. אז אני אחלק את כל אחת מהשלשות לפי סוג המבט הזה, הפנימי, החיצוני והמשולב, ואחלק את שתי השלשות לשלושה זוגות. בין השלשה האופטימית שעבורה השפה המשותפת מובטחת, ובין השלשה הפסימית שעבורה השפה המשותפת היא אשליה אידיאולוגית, אני אציג את ירידה ואת באדר כאמור, כמי שמציעות לנו אופטימיות מאוד צנועה, כמעט מלנכולית. אז יורגן הברמאס הוא הנקודה המתבקשת להתחיל ממנה, כי הפרויקט שלו הוא פוליטי במפורש. הוא רוצה לכונן מרחב של שיתוף פעולה, הרמוני, רציונלי, תבוני, מועיל, פורה, מתוך רפלקסיה כמו קונסנדנטלית על הסובייקט הדובר. הברמאס חושב על הנושא הזה כאשר ברקע נמצא הקשר חברתי יציב, משותף, שבו יש חשיבות למוסדות חברתיים, לתרבות, למסורת משותפת. הוא נשען על ה-speech act theory של ג'ון אוסטין וג'ון סר, וגם על סוציולוגים כמו טלקוט פרסונס וארווין גורפן. הדיבור לגידו מניח נכונות לשתף פעולה, ולכן שקרים או מניפולציה הם צורה של טפילות שלא יכולה להיות הכלל. אחת הנגזרות של ההרמוניה שאברמאס שואף אליה היא הוצאה החוצה של צורות דיבור שמאיימות על השיח שהן בחזקת סתירה פרפורמטיבית. כלומר, דיבור שמאיים על עצם התנאים בשיח חופשי, דיבור שחותר תחת שיתוף פעולה, דיבור כזה הוא כולל דיבור שחותר תחת אפשרות לדבר, וזו סתירה שיש להגביל. מול אברמאס אפשר להציג את הסוציולוג פייר בורדייה, בפרט את המאמר The Production and Reproduction of Legitimate Language. בורדייה מבקר גישות שחושבות על השפה כמעין משאב חברתי משותף, משאב שתמיד עומד ברשותו של הדובר שהוא אידיאלי ואבסטרקטי. אם השפה היא הון, אומר בורדייה, צריך לשאול איך הוא מתחלק. לתת את הדעת על העמדות השונות שבהן השחקנים החברתיים ממוקמים ביחס אליו. כמענה לתיאור המופשט האידיאלי של השפה, בורדייה מתאר את התהליך ההיסטורי הקונקרטי שבו הפכה השפה הצרפתית לשפה הלאומית. זה היה כרוך כמובן בכך שאליטה פריזאית רוממה את השפה שלה למעמד של שפה תקנית, לימוד השפה הפך חלק מהקוריקולום של מערכת החינוך, לסימן היכר של אדם משכיל, וחשוב מכך, תנאי קבלה למשרות רשמיות. מה שהיה עד אותו זמן מגוון לשוני רציף, קיבל מעמד של דיאלקטים מקומיים בדידים, מסמן של דחיפות מעמדית. תיאורים של השפה שמתחילים ממרחב משותף ומוסדות קיימים, למעשה מדחיקים או מוחקים את הכוח שהיה כרוך ביצירה של המרחב הזה. כתוצאה הם גם מתעלמים מהעמדות הלא שוויוניות שהתהליך מייצר. הנגישות לשפה המשותפת היא דיפרנציאלית ומגוונת. בורדייה גם מבקר את השימוש של אברמאס בתיאוריה של הכוח הפרפורמטיבי של אוסטין. בגלל ההתעלמות הזאת אברמאס יכול לדמיין שהכוח לטעון טענה זה משהו שנובע מהמילים עצמן כמו קסם, במקום להכיר בתיעוד של הדובר בשדה החברתי. במילים אחרות אברמאס שוכח שכוח לשוני הוא ביטוי של כוח חברתי פוליטי. הביקורת הזאת מובילה אותנו לשיג סימן שאלה את ההקשר החברתי הקיים, כלומר לוקחות אותנו מהסוציולוגי והאנתרופולוגי, מהפנימים החיצוניים. ווילארד ון אורבן קוויין, אחד מהאבות של הפילוסופיה האנליטית, אמנם לא היה פילוסוף פוליטי ולא חשב על השפה במונחים האלה, אבל באופן מעניין הכתיבה שלו עונה לאתגר שעלה מצד אנתרופולוגי כמו מלינובסקי וספיר ובור, שנבעו בקושי שמעסיק אותנו כאן, כלומר העלו את האפשרות של רלטיביזם תרבותי לשוני, שתרבויות זרות הן כל כך זרות, שאין לנו יכולת לנסח בשפה שלנו את תפיסת העולם שלנו. מול האתגר הזה קוויין מציע את הניסוי המחשבתי של דוגמים רדיקליים, שקורות לדוגמות רדיקליים. במסגרת הניסוי המחשבתי הזה, אנתרופולוג בלשן פוגש שבט בג'ונגל הראשונה, ובהיעדר מתורגמן, כל מגע קודם עם האדם הלבן, נדרש לייצר לקסיקון ותרגום. הפתרון של קוויין אמפיריציסטי, נטורליסטי ובהביוריסטי. כלומר, הוא מאמין שהחלק החושי הוא בסיס משותף, ושבאמצעות תצפית מדעית ובקדק על התגובות של אנשי השבט אפשר לבנות את הפסיקון כרגע. המסד המשותף נקרא בו במחיר של אובייקטיפיקציה של האדם לכדי מנגנון אוטומטי של קלט ופלט. השימוש בשפה שעבור אברמאס הוא במהותו תכליתי ורציונלי, הופך בידיים של קוויין לרפלקס, ממש כמו הריהוט של הכלב והניסוי המפורסם של פבלוב. כלומר, היעד של המהלך של קוויין הוא תיאוריה וליווי כלפי אובייקט, ובסוף יכולת חיקוי. קוויין מכחיש שיש בתקשורת יותר מזה. אפשר בהחלט לראות בו סבא של צ'אט ג'י.פי.טי ודומה. קוויין אומר, תרגום רדיקלי מתחיל בבית, כלומר, צריך לקחת את הפרספקטיבה הזו ולהכיל אותה בחזרה על עצמנו, להתבונן בעצמנו מבחוץ.
לעומת הברמאס, שאצלו נקודת המוצא היא גוף ראשון והסובייקט הוא שקוף לעצמו, הכוונה ברורה וחד משמעית, אצל קוויין המבט החיצוני בגוף שלישי מאפשר להראות שיש תמיד יותר מתרגום אחד אפשרי, ומכאן שהשפה לא לוכדת את המציאות לגמרי, כוונה ומשמעות הן בהכרח עמומות. מול הניסוי המחשבתי של קוויין אפשר להציב את פרנס פנון, שמזכיר כמה המפגש הקולוניאלי הוא לא מפגש בין שווים, ולכן גם השפה המשותפת שנוצרת בו לא יכולה להיות ניטרלית. את ספרו הראשון מ-52, ראש פורום שפות לבנות, פותח בפרק השחור והשפה. הוא מראה איך אימוץ השפה המשותפת היא ביטוי ושימור של עליונות של צד אחד. כמו בורדיה, הוא מצביע על השונות בנגישות למשאב הלשוני שמבטאת ומנציחה היררכיה חברתית. הוא כותב, שחור בין האיים האנטילים, שם הוא גדל, יהיה לבן יותר, כלומר יתקרב יותר להיות אדם אמיתי, ככל שיהפוך את השפה הצרפתית לשלו. סוף ציטוט. השימוש בצרפתית תקנית ללא מבטא זר הופך משאת נפש ומייצר תספיק נחיתות. היררכיה ברורה בין לבן לשחור, כמו גם בין השחורים, לפי שליטתם בשפה. גם כשהלבן מנסה לדבר בדיאלקט שחור, יש בזה השפלה והקטנה. השחור תמיד יהיה זר ונחות בשפה הצרפתית, לא משנה כמה יש לו דבר. וככל שהוא נכון לאמץ אותה, הוא הופך זר לעצמו ולחברה שממנה הוא בא. פנון פרסם את מקוללים עלי אדמות עשור אחר כך, וכידוע, העמדה שלו נעשתה אפילו רדיקלית, פסימית ואלימה יותר. הוא כותב כך, הערעור של המיושב והקולונייזד על העולם הקולוניאלי אינו עימות רציונלי בנקודות מבט. הוא אינו שיח על האוניברסלי, אלא הצהרה פרועה על ייחודיות המוצגת בנקודותיו. העולם הקולוניאלי הוא עולם מניחי. עבור המיושב, האובייקטיביות מכוונת תמיד נגדו. הוא המיושב שתמיד אמרו עליו שהוא מבין רק את שפת הכוח, מחליט להתבטא בכוח. דונלד דייווידסון היה תלמידו החשוב ביותר של קוויין, הושפע ממנו מאוד, אבל גם מכיר אותו. הוא משמר את הניסוי המחשבתי של תרגום רדיקלי, כלומר לא מניח סקש לשוני משותף, אבל כמו הברמאס מדגיש את שיתוף הפעולה, הרציונליות והסובייקטיביות של האחר. דייווידסון אומר, אין דבר כזה שפה. זה מבטא משהו ממה שבורדיה מצביע עליו, כלומר, ששפה תקנית היא בעצם כפייה של קונפורמיזם או אליטיזם, ושהסבר של השפה לא יכול להתחיל עם השפה הזאת, כי היא פשוט נתונה. לכן הוא מתחיל את התיאוריה שלו מאינטראקציות של אינדיבידואלים, כאשר הוא מניח שלכל אחד מהם יש שפה משלו, אידיולוג. הוא מדגיש את הייחודיות של כל דובר ושל כל שיחה, את האפשרות לחרוג מהמוסכמות ועדיין להישאר מובן. האפשרות הזאת נשענת על עקרון החסד, כלומר, הדרישה של כל הבנה של שפה באשר היא חייבת להתייחס אליה כאמיתית ועברית, בשפה ברורה. עבור דייווידסון, בניגוד לקוויין, גם הדיבור במונחי ניסיון אמפירי או שפת המדע הם לא ניטרליים או ראשוניים. אין דרך להפריד לגמרי את העובדות מהמשמעות. כפועל יוצא אפשר להמיר מחלוקות על משמעות במחלוקת על עובדות, וזה הופך כל פער בין נקודות מבט ותרבויות לפשוט, לטריוויאלי, ללא מעיין. הפילוסופיה של דייווידסון קיל מחברת בין קוויין והברמאס, מרכיבה את המבט החיצוני על המקומים, את האנתרופולוגיה והסוציולוגיה. הוא חושב על סיטואציות מאורגניות, יומיומיות, אך רואה בכל דובר ודובר שבט ג'ונגל בפני עצמו. הוא נוקט אינדיבידואליזם מתודולוגי, אבל בזה אפילו יותר מהברמאס וקוויין הוא מכחיש את הממשות של הסדר החברתי, ולמעשה מציע תיאוריה ליברטריאנית רדיקלית של השפה. הדובר הוא אוטונומי באופן טבעי עבורו, הוא יודע בדיוק מה הוא אומר ומתכוון למה שהוא אומר, תקשורת אופטימלית מתקיימת במצב של חופש מוחלט בכל צורה של צנזורה או תרבות של צד שלישי. גם הוא כמו קודמיו לא מסוגל לתת עם זה בחשבון הכוח כחלק מהשפה עצמה. חייב להתייחס לתופעות כמו זהות, קונבנציות, סמכות, רגולציה לשונית, פשוט כצורות של פטרנליזם, כאטרונומיה, כתופעות בלתי לשוניות במהותן שמזהמות את הלשון מבחוץ. מול דייוויצון אפשר להציג את גאיית ריץ' הקרבה בסביבה, שבמאמר הידוע ביותר שלה שואלת האם המוכפפים יכולים לדבר. השאלה הזו מופנית כביקורת כנגד דלז ופוקו, ורלוונטית אפילו יותר כנגד דייוויצון. דלז ופוקו מצוטטים כאמורים שהמדוכאים למיניהם יכולים לדבר בשם עצמם, הם לא צריכים שייצגו אותם, שידברו בשמם. ספיבק טוענת שבגישה הזאת דלז ופוקו גורעים מחדש את הסובייקט שהם עצמם מספיק. סובייקט אוטונומי שבו יש חפיפה מלאה בין תשוקה ואינטרס. משתמע שעבורם הדובר יודע מה הוא אומר ומה הוא רוצה. אין מקום למושגים כמו תודעה כוזבת או ביקורת האידיאולוגיה, שמובנים כפטרנליזם, התנסות ופגיעה. הדוגמה שסביבק עצמה מביאה במאמר היא על אלמנות האודיות, שלכאורה מקריבות את עצמן ונשרפות עם בעליהן המתים בטקס הסאטי. מצד אחד המנהג מתואר בספרות קולוניאלית בריטית בזעזוע מהברבריות, צורה של התנשאות וגזענות, מה שהיא מכנה
גברים לבנים מצילים נשים חומות מקורים חומים. אבל גם אם מנקים את השיח הקולוניאלי, מה שנשאר הוא שיח פרטי פטריארכלי, שיח של הצדקה ופרשנות של מנהיגי דת. את הקול של הנשים ההודיות עצמן שעלו על המוקד אי אפשר לשמוע. דיווידסון וספיבק לוקחות בחשבון כל אחת בדרכה את ההטרוגניות העמוקה של החברה. דיווידסון לוקח את הפער הבין תרבותי מבחוץ פנימה לתוך החברה המקומית, וזה מקבל גוון של הפרטה של הלשון, הוא מגיע לתורה אופטימית של הרמוניה חופשית ואגליטרית בין דוברים אוטונומיים, תורה שלפיה כל הקולות יישמעו אם פשוט נקשיב. את ספיבק אפשר לקרוא כמי שעושה מהלך דומה בכיוון האחרון. היא לוקחת בחשבון את הפער הזה בתוך החברה, אבל החברה הזרה. גם בתוכה יש שכבות של אנטגוניזם, ולכן האטרונומיה ממשיכה עד רמת האינדיבידואל והמסקנה פסימית. המוכרחות לא יכולות לדבר. לאנשים ההודיות העניות אין דרך להקשיב ואין דרך לשמוע אותן. ככה בדרך כלל קוראים ספיבק, וכמי ביקורת פסימית ולא מוצא, וזה המוניטין שיצא למחשבה פוסט-קולוניאלית ויתר שאת לאחרונה. אבל אני חושב שחשוב לשים לב שהביקורת שלה מכוונת כלפי כובד אלף ונגד ציווי בין תשוקה ואינטרס, ושהביקורת שלה נשענת על הרעיונות של הגל, מרקס וז'אק דרידה. האחרון הוא השפעה חשובה ברורה שלא פעם מוחמצת בשיח על המאמר. דרידה כמו ספיבק ופנון עולה תחת שלטון קולוניאלי, כיהודי באלג'יר תחת השליטה הצרפתית, כאשר הוא סובב מביטוי כפול. כיהודי נאסר עליו ללמוד בבית הספר וגם לימים שהפך לאקדמיה הזאת אומרים ש... עדיין אפשר על זה עוד שם, הוא אומר על עצמו. בספר אחת לשוניות של האחר, דרידה מתאר חוויית החיים הזו, ולא תשפיע על המחשבה שלו. הוא מתאר תחושה של חסר שפת אם, זו בשפתו שלו הצרפתית, ומצד שני טוען שאין לו שפה אחרת בלבדה. הוא חוזר שוב ושוב על המשפט, ויש לי רק שפה אחת, והיא אינה שלי. שבין שיח מדומה טוען נגדה של סתירה פרפורמטיבית, כלומר בדיוק מהטענות שאברמאס רצה להשאיר מחוץ לשיח. אלא שהשפה לדידו גם לא שייכת באופן טבעי או פשוט למישהו, לאדם כלשהו. כל אחד מרגיש זר לשפה. השפה היא תמיד לא שלי, אלא של אחר. לכולנו יש איזו נטייה לרצות לכבוש ולנכס את השפה, הוא כותב, שאיפה שיש בה מימד קולוניאלי. אלא שהניכוס אף פעם לא מצליח עד הסוף, ודווקא בכישלון הזה יש משהו מפתיע. המבנה האמביוולנטי הזה, שבו השפה בעת ובעונה אחת שייכת וזרה, מגבילה ומאפשרת, הוא לפי דרידה מה שמאפשר שפה בכלל. והמבנה הזה הוא גם תנאי אפשרות לכל פוליטיקה, לכל אתיקה ולכל סובייקטיביות. חלק מבני ומהותי מהאני משמעו להיות לא סגור, לא שלם, ודחיפות אל אפשרות רדיקלית. גם מונולוג פנימי הוא תמיד כבר דיאלוג. גם משמעות צריכה להיות מובנת כמשהו שפתוח לשימושים עתידיים שעדיין לא ידועים. וככה גם דמוקרטיה היא תמיד דמוקרטיה לעתיד לבוא. היא אף פעם לא מסגרת קיימת, אלא תמיד נשארת באופק לשאיפה, לתנועה. גם ג'ודית בנדלר נשענת על האמביוולנטית היסודית הזאת של דרידה באופן שבו היא מבינה שפה. בספר "Childhood Speech" היא מפתחת תיאוריה של שפה שמחזיקה את שני הכתבים האלו. השפה מכוננת סובייקטית, היא מאפשרת את האג'נס שלהם וגם מגדילה אותה מראש. בתשובה לאברמאס שחושב שהסתירה הפרפורמטיבית צריך לאסור כדי לכונן מרחב של שיח נקי והרמוני, בנדלר מצביעה על הנחיצות של הסתירה הפרפורמטיבית לכל קוגניטיבית הדמוקרטית והאינקלוסיבית. הנקודה היא בדיוק לתת מקום לאלה שמבקשות להרחיב את המושגים הקיימים מתוך עמדה שהיא בשוליים, לא בדיוק לפנים ולא בדיוק בחוץ. היא מזכירה למשל שאנשים ושחורים ביקשו והצליחו להרחיב את מושגי השוויון והחירות שמותפים בחוקה האמריקאית לכל בני האדם, ובכל זאת לא להם. פוליטיקה אינקלוסיבית משמעה התחרות לערער על היסודות הברורים האלה של המסגרת הקיימת, לערער גם על משמעויות של מושגים כמו חירות, חירות, שוויון ובני אדם. להלך על קרקע לא יציבה. עבור דרידה ובטלר האמביוולנטית היסודית הזאת של השפה היא בעת ובעונה אחת גם הבטחה וגם סיכון. אייג'נסי היא לא אוטונומיה ולא שליטה מלאה. אין שום ערובה ששימוש בשפה יהיה דמוקרטי, משחרר, פתוח, נקי מאלימות. אי אפשר לתאר את השפה מהכוח והאלימות שבה, ומהגלות של הסובייקטים בה. ולכן גם אי אפשר לדבר או לפרט באופן שלא מסתכל בחזרה על העוול שמנסים להתנגד לו. התחלנו מהשאלה של מציאת שפה משותפת, והמסקנה שאני רוצה לסיים איתה היא שיש בעצם השאלה הזו הנחה בעייתית. מובלעת בה התפיסה של שפה משותפת, מגובשת והרמונית, שבה משמעויות יציבות ומוסכמות כבר קיימת בכל צד בנפרד. והבעיה היא כביכול בעיה של תרגום, של בניית גשר מעולם אחד לעולם אחר. אנחנו מניחות שכל צד יודע מה הוא חושב ומה הוא אומר לפני המפגש, שלכל צד יש כבר חלק היציבה.
המוצא מהסבך כרוך בדחייה של ההנחה הזאת, כלומר, בהכרה בזה שהשפה המשותפת נעדרת לא רק ביני לבין האחר, אלא גם ביני לבין עצמי. לא שאין משמעות ואין טעם לדבר, אלא שהמסע המתן על המשמעות ועל המרחב שבו מתנהל השיח מאפיין את השפה מראשיתה, כבר בכל קהילה ואפילו בקרב כל דובר ובדרך. שפה משותפת אפשרית בדיוק מאותה סיבה שמלכתחילה בלתי אפשרית, בלתי אפשרית בלבד. אותו שסע עמוק בין הצדדים מתגלה תמיד יחד עם אשליה שכל צד הוא הומוגני והרמוני בפני עצמו. דרך אפשרית להקטין את הפער ולזהות את האופן שבו כל צד הטרוגני מהיסוד, שהוא עצמו כבר במחלוקת פנימית. האחרות היא לא משהו זר לחלוטין, אלא היא רכיב מהזהות העצמית הן שלנו והן של האחר. תודה.